הוריה של סגן שיר חג'אג' זכרה לברכה שנרצחה בפיגוע דריסה בארמון הנציב בינואר האחרון הגישו עתירה לבית המשפט לערעורים בבקשה להוסיף אותם שוב כצד משפטי בתביעה המתנהלת נגד המחבל. לירן לוי, אתה עם הפרטים. כן, כפי שפרסמנו היום בפרסום ראשון באתר ערוץ 20, קרובי משפחת המחבל שביצע את פיגוע הדריסה בארמון הנציב בינואר 2016 הגישו הם באמצעות המוקד להגנת הפרט שממומן על ידי הקרן ישראל חדשה ועל ידי מדינות האיחוד האירופי, הגישו עתירה לבגץ שמבקשת למעשה לא לגרש את משפחות המחבלים, את משפחות המחבלים, ובמקרה הספציפי הזה לא לגרש את משפחת המחבל מארמון הנציב. משפחתה של סגן שיר חג'אג' ביחד עם תנועת אם תרצו ביקשה להצטרף לאותה עתירה כמשיבה בעצם, כצד בתביעה. היה על זה דיון ולמעשה דחו את הבקשה שלהם. מי שצד בתביעה למעשה זה המדינה ולא המשפחה. עכשיו למעשה הם הלכו עם זה לבית המשפט המחוזי בירושלים, ערערו על ההחלטה. בבקשה, כאמור, שהם ייכנסו כצד בתביעה. בואי קצת נראה מי זה המוקד להגנת הפרט, אותו מוקד ובמה הוא עושה, כי זה ככה מתוך אתר האינטרנט של המוקד, שמספר על עצמו שהוא ארגון זכויות אדם, שהוא קם במטרה לסייע לפלסטינים הנמצאים תחת הכיבוש הישראלי. המוקד פועל לאכיפת הסטנדרטים והערכים המעוגנים במשפט ההומניטרי הבינלאומי, והמוקד מתמקד במספר נושאים כמו מעמד בירושלים המזרחית, זכויות כלואים, הריסות בתים עונשיות, הריסות בתי מחבלים במילים אחרות, כן. והחזרת גופות פלסטינים, החזרת גופות של פלסטינים למשפחות לגבורה. כן. צדיקים ממש. ממש צדיקים. אז באו אם תרצו ואמרו, אם המוקד להגנת הפרט הם חלק מהתביעה, הם בעצם מייצגים את משפחת המחבל, אנחנו באים ומבקשים לייצג את המשפחה השכולה. בא בית המשפט ודחה את זה ואמר שאם היו רוצים למחוק את המוקד להגנת הפרט מהדיון בנושא, מהעתירה שהוגשה, היה צריך לפנות כבר לפני מספר חודשים, ובגלל שיהוי, כמו שמגדיר בית המשפט, שיהוי בהגשה, כל זה לא קרה. בואי נראה דברים שאומר לנו היום, אומרת לנו היום מרב חג'אג', אמא של שיר זכרה לברכה, ו עורך הדין בן ציון הדורם שהגיש את העתירה בשם אם תרצו. הנה. נוצר המצב הכי אבסורדי בעולם שיכול להיות. ארגון שמגן על מחבלים נמצא בפנים, וארגון שמנסה לייצג משפחות שקולות נמצא בחוץ. על זה נוסף הערעור שלנו. כל התהליך הזה של גירוש בני משפחה, הריסת בתים, אי החזרת גופות, זה כל מיני דברים שאנחנו מאמינים בהם שיכולים לגרום להרתעה. כדי למנוע את המחבל הבא, למנוע את הפיגוע הבא. זו תקופה מאוד קשה. האמת, כל הזמן קשה, אבל עכשיו הרבה יותר קשה. ואני מקווה, אני מאוד מקווה שבגץ לא ייתן להם עכשיו פרס, וייתן להם את הגופות של המחבלים. כן, חשוב לומר שלא מדובר כאן באיזשהו מניע נקמני של משפחת חג'אג' שכרגע מבקשת ללקום כאמור, אלא הפרקליטות בעצמה באה ואמרה בבית המשפט שמשפחת המחבל קשורה בקשר ישיר לארגוני טרור, הייתה שם הוגדה למחבל בעבירת טרור מאוד מאוד ברורה, וכן, גם להם יש כאן אחריות וחלק בעניין. רק נציין שלא מדובר בבקשה תקדימית, כבר בשנת 1993 בגץ, הוגשה לבגץ עתירה של משפחת אזולאי שביתה אירי זכרה לברכה נרצחה בשנת אוקטובר 1990 על ידי מחבל בדקירות סכין, ואז המשפחה הכיר, אז בית המשפט הכיר במשפחה ובארגון אלמגור כחלק מהתביעה. כרגע מחכים לערעור לדיון וההחלטה בערעור. בואי נראה לאן זה ייקח. משהו מאוד אבסורדי, לא ברור מדוע ארגון שמייצג משפחות שקולות ומשפחה שקולה לא יכולה להיות צד בתביעה, אבל ארגון שמייצג משפחות מחבלים, דווקא כן. כמובן נמשיך ונעקוב. לירן לוי, תודה רבה לך. תודה לך.